בוקר, בבוקר או בערב, או מתי שמצא דרך שאוכל ונוח להישאר. רכבות הרים בלילה מובילות אותי לשם, ואני עומד מסתכל על העולם, לאן זה הולך ומה מכאן. היא כמו צר ולא מפה, המשכתי אז ללכת בחיפוש המתמשך, שנראה לי כמו נצח מבקש להתיישר. הדליקי אור בחדר שאמצא את חלוניהם, ככה סתם בגשם לא נעים להדר. פתחי לי את הדלת והרי לי את חדרך, משם מקום הוא נראה הרבה יותר יפה. לאן זה מוביל עכשיו? לאן אלה? מתי